כשזה קשור למידע, היכולת לחבר את החלקים השונים בפאזל העסקי המורכב של העסק שלך מאפשרת להגיע במהירות לתובנות שיאפשרו לנהל את הארגון באופן יעיל יותר. עם Microsoft Power BI תוכלי לחבר מקורות מידע שונים למודל ותצוגה ויזואלית עמוקה, לשתף את התובנות העסקיות בצורה מובטחת, ואפילו לחבר את המידע לאפליקציה או לאתר האינטרנט של הארגון. מכדי להתחיל, אתם יכולים להוריד בחינם את Power BI Desktop Application, או להירשם לאחת מסדנאות המבוא שלנו, וללמוד כיצד ניתן לחבר מאות מקורות מידע שונים, כמו Excel, Salesforce, Google Analytics, או רשתות חברתיות, ואפילו חיישני IoT מידע בזמן אמת, שיאפשרו לך להפוך את כל המידע הזה לדשבורדים אינטראקטיביים. בשלב הבא תוכלי לשדרג את Power BI לגרסת פרו ולחלוק מידע ותובנות באופן ויזואלי בין היחידות השונות בארגון, לשלוט בהרשאות השימוש במידע ולאפשר למשתמשים לעשות שימוש במידע על בסיס מערך ההרשאות הארגוני. גרסת הפרימיום של Power BI נועדה לארגונים בקנה מידה גדול או בינלאומי עם רישיון משתמש ארגוני. רוצה להרחיב ולאפשר למשתמשים לעשות שימוש בפאוור BI ובמכשיר הסלולרי שלהם בכדי שיוכלו להגיב למידע בזמן אמת? בבקשה! Power BI מבוסס ענן אג'ור של מייקרוסופט ותומך בכל כלי אבטחת המידע הארגוניים ובהם תקן ה-GDPR. הורידי את Power BI כעת והרשמי לסדנאות שלנו והתחילי להשתמש במידע ולייצר החלטות מושכלות יותר עבור הארגון שלך.